שלום לכם. אנחנו במסגרת הסדרה שלנו על מיסטיקה ורוחניות. נדבר היום על מאפיינים של חלקים הרוחניים שנמצאים באדם בכל אחד מאיתנו, ונסיים באיזשהו מחקר מעניין על הנושא של תחושות שלפני המוות. האדם מורכב מגוף מצד אחד, ו... מאפיינים רוחניים, מה שאנחנו קוראים לזה נשמה, מצד האחר. נדבר קצת על המאפיינים הרוחניים, כיצד ניתן לזהות אותם, ומהם התכונות שלהם, כפי שחכמינו מביאים אותם. מצד אחד, לדעת ולהתעמק בכל העולם הרוחני שנמצא בתוכנו, יש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. כאשר אדם חי פה בעולם הזה, בעולם שנקרא עולם חומרי של אכול ושתה ותעבוד ותהנה, ובתוך כל העולם הזה הוא יודע להשחיל ולחבר לעולם הרוחני שנמצא בתוך העולם הזה, ולעולם הרוחני שנמצא בתוכו יש לזה חשיבות גדולה ולפעמים שינוי. מקצה לקצה בחשיבה שלו על דברים מסוימים וגם כן בעשייה שלו, שהיא תביא אותו למחוזות הרבה יותר נכונים ואמיתיים בעזרת השם בחיים של אחרי, בעולם שכולו נצח. הבעיה היא, וצריך להיות הוגן ולומר זאת במפורש, שקשה מאוד לתת לאדם להבין, לראות לחוש את אותו עולם רוחני, את אותם מאפיינים רוחניים שאנחנו מדברים על זה. האדם מורכב מנשמה, מנפש, מרוח, אבל בוא תראה לי, אני, אני, אני רוצה לראות את הנשמה, אני רוצה לחוש את הנשמה. זה קשה, ויש לזה סיבות למה הדבר לא ניתן. כאשר אנחנו עטופים בחומר, ואנחנו מנסים דרך עטיפת החומר לראות ולחוש נשמה, זה לא פשוט. יש כאן איזשהו ניגוד שאנחנו בחיי היום-יום אמורים להשלים בין שני הדברים. אבל בכל אופן אפשר מה שנקרא לדבר סביב העניין, לצטט ממקורות חז"ל. נאמר את זה כך, נשתדל בשיעור הזה. שאנחנו רוצים באמת להיכנס עד כמה שניתן לתוך המבנה הרוחני של האדם, מה שנקרא נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, לעשות את המקסימום האפשרי כדי שנוכל כל אחד מאיתנו, כל אחת, לזהות בתוכנו את אותם חלקים הרוחניים. אז כפי שאמרנו, יש את הנפש. הנפש זה, זה המאפיין הרוחני בוא נאמר ברובד הנמוך, הראשוני, שנמצא בתוך האדם. הנפש באה לידי ביטוי בעשייה שלנו. יש פסוק בספר ויקרא שאומר, והנפשות העושות. זאת אומרת, נפש זה עשייה. כשאדם עושה, העשייה של האדם, התפקוד של האדם, זה בא מכוח הנפש שנמצא בו. כשהנפש היא פעילה, יש עשייה. כשאין עשייה, אז הנפש נמצא במצב של שביתה, של השבתה. אפשר גם לזהות את זה. צריך מצב רוח טוב, צריך מצב רוח נפשי תקין, כדי שאדם יהיה בעשייה. כשאדם נמצא באיזשהו ככה נפילה מסוימת, אז אין עשייה. יש ככה רביצה כזו. אז אם אתה רוצה לדעת, אם את רוצה לדעת, היכן הנפש באה לידי ביטוי בתוך, בתוכך, בתוכך, אז תדע לך שעל ידי העשייה אתה מפעיל את הנפש. והנפשות העושות. המקום שבו הנפש, הנפש שוכנת, זה בכבד. וזה בא לידי ביטוי באמת במאפיין החומרי של הדם. הדם... נמצא במערכת האדם כל הזמן בפעילות. חס ושלום, אבר אחד באדם שאין אספקה של דם, אז מיד נוצר נמק. חלילה, באיברים יותר חינויים ומשמעותיים, זה יכול להגיע לידי מוות. אדם בפעולה, בעשייה כל הזמן במערכת גוף האדם. אדם זה הנפש, העשייה הכבד. הנפש באה לאדם, לפי דברי מפרשי התלמוד, כבר בזמן ההיריון של העובר ברחם אמו. ממש בזמן היצירה של העובר, כבר העובר מתחילת יצירתו נדבק בו המאפיין הרוחני הראשוני שנקרא נפש. ומכאן אנחנו עולים לרוח. הרוח בא לידי ביטוי בדיבור. על הפסוק בספר בראשית, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויהי לנפש חיה, התרגום אומר במקום, נפש חיה, רוח ממללה. יש פסוק שאומר, בנביא יחזקאל, ותישאני רוח, ואשמע אחריי כל רעש גדול. יש לנו כמה וכמה פסוקים בזורים בתנ״ך שהרוח בא לידי ביטוי בדיבור. פסוק שאומר בורא ניב שפתיים. כשאדם מדבר יש את הרוח שיוצאת בניב שפתיים. המקום שבו הרוח, המשכן של הרוח, הבית של הרוח זה בלב. זאת אומרת כשאדם מדבר אז אדם מפעיל את המאפיין הרוחני שנקרא רוח. הפרט הבא זה נשמה. זה הרובד השלישי, נשמה. הנפש באה בזמן יצירת האדם. הרוח באה בזמן לידתו של האדם, והנשמה באה בזמן שהתינוק מתחיל לאכול. הנשמה, המאפיין של הנשמה זה במחשבה, זה במוח. הנביא כתוב באיוב, ונשמת שדי תבינם. זאת אומרת, הבנה ונשמה זה החיבור. מקום משכנו של הנשמה זה במוח. כשאדם חושב, כשאדם מפעיל את המוח, אז הוא בעצם משתמש עם המאפיין ש... המאפיין הזה, אנחנו קוראים לזה נשמה. אלה שלושה מאפיינים רוחניים שנמצאים גם כן ברמה רוחנית גבוהה, אבל עד כמה שניתן לומר, אפשר עוד להסביר ולהבין. וכאן אנחנו הולכים לשני הרובדים היותר עמוקים במעלה ברוחניות שלהם, כאשר המאפיין הבא נקרא חיה. חיה בעצם באה לידי ביטוי במעשים של האדם החיוביים, הרוחניים, בהזדחכות שלו. זה כבר לא עשייה. עשייה באופן כללי זה נפש כמו שדיברנו. אבל כשאדם נמצא במהלך עשייה רוחנית נטו, אז הוא מפעיל, מאיר, את המאפיין הרוחני המאוד גבוה שנמצא בתוכנו, שלזה אנחנו קוראים חיה. והמאפיין האחרון זה יחידה. יחידה מסבירים חכמי הקבלה, שזו דרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, שרק אנשים ברמה מאוד מאוד גבוהה, שאנחנו מגדירים אותם כצדיקים גדולים, זוכים לזה בשעת מיתתם, בשעת... תירתם. לאחר שהם הצליחו להגיע להזדחכות רוחנית גבוהה בנפש, ברוח, בנשמה ובחיה, אז מצליחים להגיע לרמה ולדרגה הגבוהה שהדרגה הזו נקראת יחידה. למאפיין נשמה הייתי רוצה להוסיף כאן את הגמרא במסכת ברכות בתלמוד, ששם הגמרא מביאה באמת על מזמור תהילים שאמר דוד המלך, והגמרא מחברת כביכול את הנשמה שבתוכנו לבורא עולם. בחמישה פריטים, יש שם את הפריט הראשון, ומה האלוקים מלוא כל הארץ כבודו, אף הנשמה ממלאה את כל הגוף של האדם. ומה בורא עולם זן את כל העולם כולו, אף הנשמה זנה את הגוף שבאדם. ומה בורא עולם רואה ואינו נראה? אף הנשמה רואה ואינה נראה. ומה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים? אף הנשמה יושבת בתוכנו בחדרי חדרים. כך התלמוד במסכת ברכות, כשהיא באה לתאר ולתת לנו לחוש את העניין הזה של הנשמה שנמצאת בתוכנו. ולכן, בעצם לסיכום הדברים, כל החיות שיש באדם בכוח הדיבור שלו, בכוח החשיבה שלו, בכוח העשייה שלו, זה מגיע מהמאפיינים הרוחניים שנמצאים באדם. וכשקיימת בעולם הזה הבחירה החופשית, אז האדם נמצא במין, בתווך מה שנקרא. מצד אחד אפשר לקחת. את כל המאפיינים האלה, ולפעול אותם, ולפעול איתם נכון בהזדחכות ובדרגות רוחניות גבוהות, אם זה בין אדם לחברו, אם זה בין איש לאשתו, ואם זה בין אדם למקום, ואם זה בין אדם לעצמו. ואפשר לקחת את כל המאפיינים האלה וחלילה לקלקל איתם באותם מישורים שדיברנו עליהם, גם בין אדם לחברו וגם בין אדם למקום. אבל החיות הזו, אנחנו חיים היום בעולם כל כך מפותח. אנחנו כל יום מתעוררים מחדש להמצאות טכנולוגיות מדהימות. באמת. הכל זז כבר. זה שמטוס מעלה מאות נוסעים. ונוסע איתו וגומע אלפי אלפי קילומטרים. זה כבר לא חידוש, זה כבר דבר רגיל. אדם עולה, היום הוא כאן, מחר הוא בניו יורק, באירופה, בלוס אנג'לס, באוסטרליה. זה בסדר. טילים, חללית. אם אנחנו, אם אנחנו מביטים בטכנולוגיה הרפואית לאיזה רמה גבוהה שמגיעים, זה, זה מדהים. אפילו האדם הפשוט ביום-יום שלו, עם, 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 עם הפלאפון הפשוט שלו ועם המשוכלל יותר שבו, התקשורת היום הלוויינית שממדינה למדינה שמקיפה את כל כדור הארץ אונליין, מדהים, וכל הזמן מתפתחים יותר ויותר וחידושים יותר ויותר. אבל יחד עם זאת צריך להיות תוגם ולומר זאת בצורה פשוטה ונכונה. האם עד עצם היום הזה יש טכנולוגיה אחת בעולם שהצליחה ליצור חיים, להכניס חיות את הגולם הכי גדול אפשר לייצר. אבל בתוך הגולם הגדול הזה, לתת חיות, זאת אומרת, את, ה את הקוד של המאפיינים הרוחניים, שהם נטו של בורא עולם, וביכולתו ובכוחו לתת את זה לאדם. לכן, ההתפעלות העצומה שלנו מכל מיני חידושים טכנולוגיים שאנחנו כל הזמן... עדים לכך, ובאמת זה, זה מרשים, ולפעמים אתה מאוד מתפעל מהדברים האלו. אבל למה שלא נתפעל מכל תינוק או תינוקת שבאים לאוויר העולם והוא בוכה, ואחר כך מחייך, ואחר כך רואה, ואחר כך מדבר, ושומע, והולך, ומתפקד? את, ה את היצור הזה עדיין אי אפשר ליצור. אז אם אנחנו שואלים את עצמנו, איפה אפשר לראות נשמה? איפה אפשר לראות את האלוקות באדם, בבריאה, בחומר? אז פשוט ללכת לכל בית חולים, מחלקת יולדות, כל מספר דקות, תינוק בא לעולם, יש לך את זה. ולסיום השיעור הזה, אני רוצה לדבר על מה שנקרא התחושות של האדם לפני המוות. שזה גם כן משלים לי את הסדרה הזו שאנחנו כרגע עוסקים בה. גוף ונשמה, מאפייני הנשמה, וכמובן ההשלכות של זה. יוצא לי במשך השנים שאני מפעם לפעם מוזמן לאזכרות, לבתי אבל, לדבר, לעורר, לחזק, אני שומע לא אחת, אני מדבר אפילו על מקרים של פטירות טרגיות. זאת אומרת, חלילה אדם צעיר, אישה צעירה, ככה נפטרו בפתע פתאום נסיבות כאלו או אחרות. ואז אני שומע יותר ויותר. אני אגיד לכם, צופים וצופות, בסטטיסטיקה שלי זה נמצא באחוזים מאוד מאוד גבוהים. מאוד גבוהים. וזה אני שומע מאותם שיושבים ומתאבלים על היקירים, היקיריהם שנפטרו, שבעצם הוא רימז, הוא אמר יום, יומיים, שבוע, שבועיים לפני המוות, שאנחנו עכשיו משחזרים דיבורים שלו. או פעולות שהוא עשה ככה בימים האחרונים, הוא דיבר על המוות. ואני מדבר על מוות שבאופן פתאומי, מה שנקרא. וזה מאוד עניין אותי העניין הזה, כי ראיתי את זה שוב ושוב ושוב. ומצאתי באמת בספר הזוהר הקדוש, בפרשת ויחי, שהוא אומר שם את, המ... את הדברים באופן מפורש. וכך הוא אומר, כשמגיע זמנו של האדם למות, שלושים יום קודם המוות, מכריזין עליו בשמיים, ונשמתו יוצאת בכל לילה ולילה. ואותו אדם, אומר הזוהר הקדוש בפרשת ויחי, אינו חש ואינו שולט. אבל יש כאן השענות למה שהתלמוד מביא במסכת מגילה, על המילים אי לא חזי ומזלי חזי. אני אסביר. האדם לא רואה, אבל המזל שלו, התת מודע שלו, רואה וחש. וזה מאוד מעניין שאנחנו רואים את הדברים האלו שהזוהר הקדוש כותב שהפרידה של האדם מהעולם הזה לעולם הבא זה תהליך של שלושים יום. אנחנו גם שמים לב כשאדם נולד אז יש מושג שנקרא מושג הלכתי שתינוק עד שלושים יום הוא לא נחשב עדיין לאדם מבחינת חיות. זאת אומרת אם חלילה תינוק בן שבוע, שבועיים, שלושה שבועות, נפטר מן העולם, אין מבחינת ההלכה והמנהגים שלנו לומר קדיש, לשבט שבעה. יש אפילו איזשהו עניין, אה, קוברים אותו כמובן, אבל לא עם איזושהי הנצחה מיוחדת. כי עד שלושים יום האדם לא נקרא אדם. בגיל שלושים ואחד יום זה כבר נחשב אדם. עד אז זה נחשב בהלכה נפל. ככה זה נחשב. זאת אומרת שיש כאן, כאן תופעה מאוד מעניינת. גם בלידתו של האדם, לוקח 30 יום כביכול לחיבור הזה של הנשמה עם הגוף של האדם. יש גוף, ושאר המאפיינים הרוחניים, כי הרי הנפש בעצם זה כבר בזמן היצירה, והרוח זה בזמן הלידה, והנשמה זה שלב אחרי זה, אבל החייו היחידה זה שלבים יותר מאוחרים. זאת אומרת, החיבור המושלם של המאפיינים הרוחניים זה שלושים יום בלידתו של האדם. גם בפטירתו של האדם אנחנו רואים את, תפ... את אותה תופעה. לוקח שלושים יום מאז שהנשמה אט אט עוזבת את הגוף, עד שהיא עוזבת לחלוטין. ובאותם שלושים יום, גם אם האדם חלילה מת במוות פתאומית, אז על הגדר שכתוב בזוהר הקדוש, תת מודע שלא מרגיש את זה, ולכן אנחנו יכולים לשמוע ביטויים פה ושם. כל זה שוב מחזק ומאמת את מה שאנחנו עכשיו נותנים בסדרת התוכניות של גור ונשמה ומאפייני הנשמה, שיש את העולם שאנחנו חיים, ויש את העולם שלאחר החיים שלנו, ותמיד חשוב לזכור ולהתבונן ולבדוק בתוך ה-70 שנה שלנו על כל המאפיינים ומהותו של האדם בעולם הזה כדי שנעשה את הדברים הנכונים ואת המזון הנכון למטרה האמיתית של העולם שאחרי. אז עוד אולי איזשהו פן לראות, לזהות את התכונות של הרוחניות והנשמה שבנו.